הערב בחדשות 20, סקר המנדטים הגדול של ערוץ 20, איזו מפלגה נפלה, מי מתחזקת, וגם תוצאות מפתיעות לגבי מפת הגושים. שר הבריאות יולי אדלשטיין מצהיר, גם אם נראה ירידה בתחלואה אחרי החגים, המשק לא ייפתח באופן מהיר. הטעות החמורה ביותר שאנחנו יכולים לעשות זאת פתיחה לא זהירה, מהירה מדי של המשק. ראש המל"ל מאיר בן שבת קורא לקיים את שמחת תורה ללא הקפות ולמנוע התקהלויות. וגם משדר סוכות לייב מבנייני האומה מיד לאחר המהדורה המקוצרת. ב-8:20 נאור קרמי מארח את נתן גושן ואהרון רזל למופע חגיגי משותף. שלום לכם, ערב טוב, מועדים לשמחה. אנחנו עם מהדורת חג מקוצרת, אבל מלאה בהרבה נושאים חשובים. מיד כבר נמצא איתנו יושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה, פרופסור אבי שמחון, ערב טוב לך. אנחנו מיד נדבר גם על סקר מנדטי מאוד מעניין של ערוץ 20, לגבי המפלגות השונות, מה היה קורה אילו הבחירות היו מתקיימות היום. יש שם כמה תוצאות מפתיעות מאוד. אבל אנחנו פותחים בקורונה. הלל ביטון רוזן, שלום, שלום ערב שלום, טוב. שלום. אז ירידה במספר החיוביים בבדיקות הקורונה, עדיין לא הנתונים שרצו להגיע אליהם במשרד הבריאות. כן, אני יכול להגיד באמת באופטימיות זהירה, שהיום באמת הנתון שמתפרסם לפני שעה קלה, זה 8.4% חיוביים מסך הבדיקות, אמנם רק מתוך 23,000, אבל עדיין זה נתון שהוא ממוצע. שהיעד של משרד הבריאות הוא 5%, כן. כלומר אנחנו עדיין לא ביעד המתבקש. אנחנו עדיין לא, אבל אנחנו בהחלט, עכשיו יכולים להגיד שאנחנו מתקרבים לשם. זה, אבל אני אומר, אופטימיות זהירה, זה נתונים שנאספו רק מחצות, לפעמים זה משתנה, אבל אם באמת אנחנו מסתכלים על היומיים האחרונים, שירדנו מאזור ה-11 לאזור ה-10, אז היום אנחנו באמת יכולים להגיד שמזה כ3 שבועות אנחנו נמצאים אחוז החיוביים הנמוך ביותר. ובכל זאת יש חשש מהתקהלויות, למשל שמחת תורה באה לנו לטובה, חג שבדרך כלל יש הרבה מאוד התקהלויות, ריקודים משותפים, העברת ספר התורה מיד ליד. יולי אדלשטיין, שר הבריאות, יוצא היום, הוא מזהיר, יחד איתו גם מאיר בן שבת, ראש המל"ל. נכון מאוד, אז באמת גם שר הבריאות, וכמובן שכל בכירי המשרד, ביחד עם ראש המל"ל, וגם חשוב לציין עם הרבה מאוד רבנים, שקראו לא לעשות שבע הקפות, לעשות רק הקפה אחת, לא להעביר באמת את ספרי התורה מיד ליד, לעשות את זה באמת בצורה מצומצמת, בגלל גודל השעה, ובגלל הסיבה המאוד מאוד פשוטה, שאם אנחנו לא נקפיד על ההנחיות במהלך שמחת תורה, וגם בימים הקרובים, ואם באמת הסגר לא יהיה אפקטיבי, לצערנו אנחנו לא נוכל לצאת ממנו, והדבר שכולנו מייחלים ומקווים, מלבד חיסון ואינשאללה גם תרופה לקורונה, זה כמובן שנוכל לחזור לשגרת הקינה כמה שיותר מהר. והרצון לשגרת הקינה, יש הרבה מאוד לחץ על מובילי המדיניות עכשיו, לפתוח את המשק, אולי לחזור למודל הרמזור, כך שבמקומות שיש בהם פחות תחלואה יהיה אפשר לחזור יותר מהר. Mm-hmm. קודם כל אני מבינה שמנהיגי הציבור החרדי כבר לא נמצאים באותה התנגדות שהייתה להם קודם לגבי הרמזור. כן, זאת הסיבה באמת שהרבה מאוד ערים היום, אם היינו לפי מודל הרמזור, הרבה מאוד ערים חרדיות נמצאות פתאום כערים ירוקות, אבל אני חושב שיש איזושהי תמימות דעים שמודל הרמזור הוא כרגע פחות רלוונטי, במיוחד בזמן בו אנחנו נמצאים, והדיבור הוא באמת ללכת על איזשהו חתך רוחבי, בגלל התפשטות הנגיף מדן ועד אלת, ללכת על איזשהו חתך, שבאמת יהיה אפשר למדוד את זה בצורה יותר מדויקת, מגיעים ל5% מאומתים ביום במשך כשבוע, מגיעים למאות נדבקים, אני יודע שהאידיאל זה שמנסים משרד הבריאות להגיע ל-100-200, אבל אם גם יגידו, ירדו מה-1,000, אני מאמין שכבר אנחנו נראה הקלות משמעותיות. רק העניין הוא שבסופו של דבר, ברגע שיש הקלות, יש שוב עוד הדבקות. נכון, נכון מאוד. זה ברור שזה יקרה עד שלא תיעצר המגפה הזאת. משפט המפתח, ללא ספק, היא משמעת ציבורית. אם בסופו של דבר עם ישראל יבין שהרבה מאוד בהתמודדות הקורונה תלוי בו, תלוי בחברים שלו, תלוי במשפחה שלו, תלוי באנשים שעובדים איתו, עטיית מסכות, להיצמד לנהלים, אנחנו באמת נוכל לצלוח את זה הרבה יותר מהר. בוא נשמע את שר הבריאות יולי אדלשטיין, הנה. אינדיקציות לגבי הירידה בתחלואה הן אמיתיות, נבדקות מכמה כיוונים.
אבל אני מאוד מודאג, אפילו התלבטתי עם להשיב בצורה כזאת, כי אני כבר רואה כותרות ענק, התחלואה יורדת, בואו נפתח, הגיע הזמן לפתוח וכן הלאה וכן הלאה. הטעות החמורה ביותר שאנחנו יכולים לעשות זאת פתיחה לא זהירה או מהירה מדי של המשק, עיין ערך הגל הראשון, ואני גם רוצה לומר בצורה חד משמעית, הדברים לפעמים בחיים נראים בדיוק הפוך ממה שהם במציאות. מי שנלחם כרגע על פתיחה מהירה של ענפים שונים במשק, פוגע בכלכלת ישראל. כן, אז הכוונה היא לא ללכת לפתיחה מהירה. אנחנו כמובן כאן כדי לעקוב על אלביטון רוזן. תודה רבה לך. מיד אנחנו נשוחח איתך פרופסור אבי שמחון, אבל לפני כן פותחים בסקר מנדטים מעניין מאוד של ערוץ 20 בשילוב מאגר מוחות. יש כאן כמה תוצאות מפתיעות מאוד ואולי גם כמה תוצאות צפויות יותר. בואו נראה, סקר ערוץ 20. אם היו מתקיימות היום הבחירות לכנסת, למי הייתם מצביעים? הליכוד במקום הראשון עם 28 מנדטים, ימינה במקום השני עם 21, הרשימה המשותפת עם 16 מנדטים במקום השלישי, אחרי כן יש עתיד תלם עם 15, כחול לבן עם 9 מנדטים בלבד, ש"ס עם 9 גם כן, וכך גם יהדות התורה, ישראל ביתנו עם 7 מנדטים ומרץ עם 6. לא עוברות את אחוז החסימה, העבודה, עוצמה יהודית, דרך ארץ וגשר. שאלנו גם למי הייתם מצביעים אם תשתתף בבחירות מפלגה בראשות רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, וגדי אייזנקוט, רמטכ"ל לשעבר. במקרה כזה, הליכוד במקום הראשון עם 27 מנדטים, ימינה עם 19, הרשימה המשותפת עם 16 מנדטים, יש עתיד תלם עם 11 מנדטים, המפלגה של רון חולדאי ואייזנקוט עם 11 גם כן, ש"ס עם 10, יהדות התורה עם 9 מנדטים, כחול לבן עם 8 מנדטים בלבד, ישראל ביתנו עם 5, מרץ עם 4 מנדטים. לא עוברות את אחוז החסימה, העבודה, עוצמה יהודית, דרך ארץ וגשר. יפה, אז אלה הנתונים. לדעתי הנתון הדרמטי ביותר הוא החלוקה לגושים. גוש הימין מתחזק באופן ממש משמעותי. אנחנו רואים את זה כבר ברצף כמה סקרים. כן, גוש הימין באמת נמצא עם 67 מנדטים. וצריך להגיד, כשאנחנו מסתכלים על שני הגושים האלה, זה כאשר ישראל ביתנו נמצאת, נחשבת בגוש השמאל. כלומר, גוש הימין הוא 67 מנדטים ללא ישראל ביתנו, זו התחזקות משמעותית של הגוש. כן, הסיבה היא ברורה. אביגדור ליברמן ביחד עם מפלגתו בחרו לאורך שתי מערכות הבחירות האחרונות ללכת בצורה מובהקת ואפילו באחרונה להמליץ על מועמד השמאל, על בני גנץ. יתרה מכך, אני יכול באמת להתייחס פה לנתון מאוד מעניין, מה קורה באמת בכניסתם של אייזנקוט וחולדאי לתוך המערכת הפוליטית, שזה בעצם אומנם מוריד מנדט מהליכוד, אבל זה מוריד 4 מנדטים מיש עתיד תלם, זה מוריד ממרץ 2 מנדטים ושם אותם על סף אחוז החסימה, ומוריד מישראל ביתנו 2 מנדטים. זה משהו שהוא יכול מאוד להיות דרמטי דווקא לגוש השמאלי, כן. שאליו הם רוצים לחבור. זה לא מביא אותם למקום שאפילו להתקרב לאזור ה-61 מנדטים. זה סך הכל מקטין את גוש הימין ב-2 מנדטים. כן. ועם הנתון הזה, אם הייתי היום אחת ממפלגות השמאל, הייתי מודאג מאוד מהליכה לבחירות. מצטרף אלינו מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. שלום לך. ערב טוב. אז דיברנו על הגושים, אם אתה רוצה תתייחס לזה, ואני רוצה שאני אתייחס גם להתחזקות של בנט על חשבון הליכוד. אנחנו רואים את זה שוב ושוב בסקרים, כמה נתניהו מודאג מכך. קודם כל הוא מודאג, אנחנו רואים שהוא בעצם, אפשר לומר, נכנע לקמפיין שהיה עד עכשיו, או לקו שהיה עד עכשיו, שלא להתייחס לבנט כדי לא להגדיל אותו, אבל אתמול הליכוד אחרי הסקר שפורסם בערוץ 12, הליכוד מוציא הודעה, ופעם ראשונה מדבר על זה שבסקרים ימינה תמיד מנופחים, אבל לאחר מכן בתוצאות האמת הם קורסים. מה שנכון אגב, חייבים לומר גם את זה. והשאלה הגדולה היא ככה, לא כמה עברו מהליכוד לבנט, כי אם בסופו של דבר החלום של נתניהו לממשלת ימין, קואליציית ימין, לא עבר מן העולם, אז בוודאי הוא צריך לשמוח מכך שגוש הימין הוא 67 מנדטים אצלכם בסקר. השאלה היא כמה קולות בנט לוקח מגוש השמאל. ופה השאלה הגדולה, כי פה בעצם יש את שובר השוויון האמיתי.
מעניין. בעצם מאוד יכול להיות שתהיה איזושהי, אנחנו כמובן זה הכל כרגע באוויר, אבל שתהיה איזושהי הצבעה כזאת של אנשי שמאל, שלאו דווקא היו מצביעים לבנט, אבל הם חושבים, כמו שחשבו על ליברמן בזמנו, שהוא הסיכוי שלהם להפיל את נתניהו. בנט בינתיים עושה את המהלכים הכי נכונים שכל, אני חושב, כל יועץ היה מייעץ לו לעשות אותם, לדבר על הקורונה, לדבר מבחינה לאומית, להציג תוכניות. כן. ואנחנו רואים אותו עוסק בדברים האלה. כן. והדבר הזה יושך כמה אנשים ממחנה רק לא ביבי אליו. כן. אבל מה יקרה אם יהיה איזשהו כוכב בשמאל, כמו למשל אייזנקוט ורון חולדאי, אמנם דגמתם אותם היום, אבל כמו שאתם רואים, ההתחלה היא לא משהו, ההתחלה היא ככה מדשדשת. אתה צופה שזה דווקא יצנח או יתגבר עוד מפלגת גנרלים? בדיוק, אבל מה יקרה אם באמת מפלגה אחת תצבור תאוצה, תתחיל להגיע כמו כחול לבן, כמו קדימה, ככה לממדים של הליכוד, האם אז לא תהיה בריחה ושתשאיר את בנט למעשה ללא כל הנכסים האלה שעכשיו אנחנו רואים שיש לו? כן. זו השאלה נכונה. יכול להיות שההתנהלות של הליכוד גם הנחיצה אותם ובגלל זה הם יצאו בתגובה, ההתנהגות שלהם אולי מפילה אותם. בוא תראה את השאלה ששאלנו לגבי מה צריך לעשות עם השרה גילה גמליאל אחרי שהפרה את הוראות הסגר. שאלנו האם השרה צריכה להתפטר בעקבות ההפרת ההנחיות. 81% מהמשיבים ענו שהיא צריכה להתפטר. זה גם דבר שככה כל הזמן מתגלגל, והליכוד צריך להתייחס אליו. בזמן שבו האי האמון הוא אחד המכשולים הגדולים ביותר שעומדים בפני הממשלה, כשמנסה להילחם בקורונה בגל השני, האי אמון הזה, בגלל כל הפוליטיזציה שראינו כל הזמן, אז בוודאי שהשרים וכל מי שקשור בדברים האלה היה צריך להראות שבעתיים מוסר ולהראות שהוא לא מפן כהוא זה את הכללים. כן. ופעם אחר פעם אנחנו רואים דיווחים שזה לא כך, אי האמון נפגע, והמלחמה בקורונה מקבלת מכה. טוב, בסוף לא בטוח שהציבור בכלל רוצה בחירות, אנחנו כל כך עסוקים בקורונה. הנה עוד שאלה אחרונה ששאלנו בסקר הזה, האם אתם מעוניינים בהקדמת הבחירות לנוכח המחלוקות בממשלה? 51% בעד להקדים את הבחירות, 49% לא להקדים. זה מסגרת הטעות הסטטיסטית. בקיצור, אנחנו מאוד חצויים בשאלה הזאת. כן, מתי טורפל, תודה. הדיון הזה הוא מעניין, כי אנחנו נמצאים זמן כל כך קצר אחרי מערכת בחירות שיש בממשלה, וחצי מהציבור רוצה עוד בחירות, זה נתון בהחלט מעניין. כן, תודה רבה לך, מתי טורפל. ושוב שלום לך, פרופסור אבי שמחון, יושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה. אנחנו כמובן עסוקים בשאלות ובהיבטים הכלכליים סביב הקורונה. עכשיו מה שעומד על הפרק, ראינו את שר בריאות אדלשטיין אומר, עכשיו לא צריך למהר לפתוח את המשק. מצד שני, יש לחץ גדול של הרבה מאוד גופים, כולל אגב עמדת האוצר כן לנסות ולפתוח. מה אתה חושב, איך צריך לאזן בין שני הדברים? האמת היא שאני מסכים, אני נוטה להסכים עם שר הבריאות. תראו, בדיעבד אנחנו הרי יודעים, היינו המדינה הראשונה שנכנסה לסגר, זה היה כנראה מאוד מוצלח, כי בסך הכל, למרות העלויות המאוד קשות והמצוקות המאוד גדולות שהסגר הזה גרם, היינו גם המדינה הראשונה שיצאה. ואז אמרנו, אוקיי, ירדנו עכשיו כל כך בשיעורי התחלואה, אפשר לפתוח, פתחנו בהדרגה, ראינו שהכל בסדר, ופתאום זה היה לא בסדר. כן. וכשזה היה לא בסדר, זה כבר היה כמעט מאוחר מדי. כן. אנחנו צריכים להבין שאי אפשר לשאת ולתת עם הנגיף. אני לא זוכר מי אמר את זה ראשון, אבל זה נורא נכון. כן. אי אפשר. ואם אנחנו לא נהיה פעם הרבה יותר זהירים, אז אנחנו נשאר עם המגבלות האלה הרבה יותר זמן. כי בואו נחשוב רגע. אני רוצה רק להוסיף עוד דבר. בואו נחשוב רגע. נגיד שמחר אומרים, רגע, אנחנו לא בטוחים שאלה מדביקים, אלה מדבקים. אז אולי נפתח אותם. התוצאה שזה תהיה שכל השאר יחכו יותר זמן. כן. ככל שעכשיו נפתח יותר את המשק, כך אלה שלא אפשר לפתוח אותם עכשיו, הם יחכו יותר אבל זמן. אבל השאלה אם אפשר לעשות את זה בסום שכל. למשל, מחקר של בנק ישראל שמעריך שהתוצר של שבוע עבודה של עסקים שלא מקבלים קהל, הוא 2.8 מיליארד שקלים. קודם כל, זה המון המון כסף. דבר שני, אתה מסכים למספר הזה? אתה חושב שהוא נכון? תראי, המספר הזה הוא בוודאי בגבולות הנכון. יכול להיות שזה קצת יותר נמוך, אולי, אני חושב שזה טיפה יותר נמוך, אבל זה פחות יותר המספרים. אוקיי, אז מספר כל כך גדול, כשזה עסקים שלא מקבלים קהל, אולי כדאי לפתוח אותם. אבל עכשיו תשאלי את השאלה,
כן, אני רושמת מה לשאול. מה הנזק מפתיחה של כל שאר המשק? הנזק מהפתיחה של כל שאר המשק זה פי 10, פי 20, פי 25. אם על ידי זה שאנחנו נפתח את אותם עסקים שאת עכשיו מצטטת את העלות של הפתיחה שלהם, של הסגירה שלהם, אם נפתח את העסקים הללו, אנחנו נדחה את הפתיחה של שאר העסקים בלא מעט זמן. כן. והנזק שם יכול להיות הרבה יותר גדול. למה? למה בעצם נדחה אחרים? למה אי אפשר לעבוד בצורה מפולחת? אתה יודע מה, אני אצרף לזה שאלה נוספת. בשמאל טוענים שהעסקים נסגרו כדי למנוע הפגנות, כדי לעשות כאילו יש איזה שוויון וכו' וכו'. אז קודם תגיב לזה, אבל אולי כן צריך לעשות פילוח בסגירה. אני אגיד לך, אנחנו לא יודעים לפתוח משק בצורה הדרגתית כמו שמבקשים, ולאכוף את זה. ניקח את העניין של ההפגנות, בסדר? אם אני עכשיו רוצה לנסוע לפגוש חבר שלי בראשון לציון, נגיד בפארק, מקום פתוח, נשמע תמים, נכון? נשמע אומר, לא מדבק. השוטר תופס אותי, הוא נותן לי כנס ומחזיר אותי חזרה. אבל אם אני נוסע להיפגש עם החבר שלי בראשון לציון, אנחנו רוצים להפגין על המצב הירוד של הכדורגל בישראל, והוא, תאמיני לי, הוא באמת ירוד, אז זה בסדר. אז אי אפשר לאכוף כזה דבר. ברגע שמתירים כל כך הרבה דברים, הפגנות זה דוגמה טובה, אז כבר אי אפשר לאכוף שום דבר. כי אז כל בן אדם שירצה ללכת לאיזשהו מקום, יגיד, אני הולך להפגנה. כמו שראיתי בבדיחה באיזה וואטסאפ שרץ, עברתי במתחם השקר וסע בשלום. כלומר, כשכל אחד מוצא לעצמו איזה תירוץ, כי יש לי רשימה של הדברים שכאילו בדיוק. מותר לעשות. בדיוק. אז בסוף יש גם את המציאות. יש את התיאוריה. ואולי בתיאוריה אלה צודקים ואלה צודקים, אבל גם יש את המציאות, ואנחנו נתקלנו במציאות בכל הכוח, ואנחנו שוטטים דם מההתנגשות הזאת שלנו במציאות. את זוכרת, אמרו את אותו דבר על חדרי כושר. מה? אף אחד לא יודע. אתם יכולים להצביע על נדבקים בחדרי כושר? אמרו, תראו, יש לנו כמה נדבקים, אבל רוב הנדבקים אנחנו לא יודעים איפה נדבקו. כן. מור, בחדרי כושר לא נדבקים. כן. וכך הלכנו, כל קבוצת לחץ מפילה. אז אתה אומר, צריך לעשות את זה באופן שוויוני, אז נכון. אולי במידה מסוימת אלה שטוענים שסגרו בגלל ההפגנות, הם יכולים להגיד, זה לא בגלל רק ההפגנות, זה בגלל שצריך לעשות משהו כוללני. זה שטות שאין כדוגמתה. תראו, אנחנו בסך הכל עושים היום מה שעשינו בסגר של מרץ-אפריל. אוקיי. אף אחד אז לא דיבר על הפגנות, ועכשיו אם אנחנו שוחקים את זה, אז בשיטת הסלמי לא יישאר שום דבר מהסגר אוקיי. הזה, וימותו פה הרבה אנשים. אני רוצה אני, דווקא אני, לא יהיה לנו הרבה זמן, אז אני רוצה ברשותך להתקדם. יש ביקורת על כך שיש כוונה לתת חל"ת ודמי אבטלה עד יוני 21, שזה בעצם לא מעודד תעסוקה. האם יש מחשבה אולי לצמצם את החל"ת כדי לעודד תעסוקה, או לעשות צעדים אחרים? אני רוצה להתייחס לזה. תראי, אפשר להתייחס לזה בכמה מישורים. דבר ראשון, בואו נזכור, כשאנחנו אמרנו עד יוני 2021, עד יוני 2021, בהנחה ששיעור האבטלה יישאר כפי שהוא. יישאר גבוה. וגם בכלל הזה של יוני 21, אמרנו, אם שיעור האבטלה ירד מתחת לסף מסוים, הזכויות של המובטלים יישחקו, ואם זה ירד אחרי זה מעוד סף, הם יישחקו יותר. כלומר, זה יכול להשתנות, הדבר הזה. אם שיעור האבטלה בישראל ירד, וירד בצורה משמעותית, כן. הזכויות של המובטלים יישחקו. אבל כששיעור האבטלה מאוד גבוה, אז בואי נצא מנקודת ההנחה, נגיד כן. שיש כמה אנשים שלא רוצים לצאת לעבוד. עדיין בטוח שעבור כל מקום עבודה שנפתח, יהיו מספיק אנשים שירצו לעבוד. היה עוד הרבה אפשר לדבר, אבל אנחנו נסתפק בזה, ואתה כמובן מוזמן להיות אושפיז שלנו גם אחרי סוכות. תודה רבה, פרופסור אבי שמחון. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם ומיד נעבור לסוכות לייב בבנייני האומה בירושלים, אבל קודם לכן, לצד נתוני התחלואה הגבוהים במגזר החרדי, יש שם לא מעט זעם על ההתנהלות של המשטרה, שלדעתם הייתה כוחנית באופן בלתי צודק. כתבנו הלל ביטון רוזן מביא את הקולות. בימים האחרונים אנחנו שומעים ביקורת מאוד מאוד גדולה כלפי הציבור החרדי, הציבור שאתה חלק ממנו, שאתם לא שומרים על ההנחיות ואתם מסייעים למשבר הקורונה להתעצם. מה אתה חושב על זה? דבר ראשון, אני לא יודע על מה מדברים. אנחנו ברוך השם שומרים על ההנחיות, נשמרים מכל דבר,
לא נוגעים בשום דבר שלא צריך ולא מתכוונים בשום דבר שלא צריך. אנחנו משתדלים מאוד להקפיד, כן? אני לא יודע אם אנחנו מקפידים באופן הכי הרמטי בעולם, אנחנו משתדלים מאוד להקפיד. אז ככה, אני אגיד לך. אנחנו משתדלים באמת לפעול על פי הכללים. הגענו לפה לכל הסגר, ברוך השם. עוד לפני שנכנס. עוד לפני. בימים האחרונים אנחנו באמת רואים הרבה מאוד הפגנות של חרדים, בחלקם יש אלימות משטרתית. מה אתה חושב על הדברים האלה? תראה, אנחנו שייכים לחב"ד, ובחב"ד הקו שלנו באופן אחר, באופן של חסד, של אהבה, שכל יהודי הוא בפנימותו יהודי. זה מאוד מקומם, אני אישית חוויתי אלימות משטרתית שהיא לא קשורה, שהיא לא בצדק. זה מאוד מקומם, זה מאוד כואב לנו, אבל שוב, דין דמלכות הדין, אנחנו הולכים, שומרים על מה שצריך. מייצר בי כעס על זה שיש חוסר אהבת ישראל. אם האלימות היא לא מוצדקת, ודאי שהיא לא מוצדקת, אין פה שאלה. אבל השאלה, אבל יש גם דברים, בוא נאמר ששני הצדדים לא עושים את הדברים בשלמות. אם כל אחד עושה את העניין שלו בצורה הכי מושלמת, ממילא זה לא היה קורה. להאיר פנים לכל יהודי, לבוא. הנחת, רוצה ארבעת עמים? לא, אתה לא רוצה, הכל בסדר, שיהיה לך חג שמח, כל האור שאתה צריך. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידישה ומצוותיו וציוונו על נטילת לולב. אמן. מה, אז איך אנחנו בעצם ממשיכים את החג הזה? יש איזשהו אופטימיות אצלכם? כתוב, ושמחת בחגיך, אנחנו שמחים, יש לנו חג, שמחים בו. שמחים בהחלט, תודה להלל ביטון. מזג האוויר לסיום, מחר יהיה חם מהרגיל עד שרבי, בערי הצפון יוסיפו לנשב רוחות מזרחיות עירות בשעות הבוקר, בשישי ללא שינוי, והחל משבת ירידה בטמפרטורות שיהיו רגילות לעונה. עד כאן המהדורה שלנו להיום, אנחנו מאחלים לכם מועדים לשמחה ומעבירים את השידור לליטל שמש בבנייני האומה.